אוקיי, האקורדים של כל השיר של הבית יחד עם הפזמון זה מתחיל בבי במול מינור, אחרי זה עובר לאי במול מינור, אחרי זה עובר לאי במול, מאי במול זה עובר לדי במול, כמו בהרבה שירים אחרים גם, אחרי זה חוזר לאי במול מינור, עובר עוד פעם לאקורד שכבר היה בי במול מינור, ואז מגיע אקורד חדש בשיר שזה F7, ארבעתם ביחד, וחוזר לבי במול מינור. עכשיו את הפתיחה נעשה ככה, הפתיחה לא מתחילה בבי במול מינור, היא מתחילה מאקורד אי במול מינור. עכשיו את האקורד, את הפירוק של יד שמאל נעשה ככה שאני לוקח תמיד שתי אוקטבות לקחתי, אני מתחיל לעבור לגבי יד ימין ככה. בואי, זאת הפתיחה סתם, אני עושה את הפתיחה הזאת, בואי אימא. פשוט עובר עליהם בקצב הזה. אני אדגם את זה לגבי שני אקורדים. ככה אני עובר. ולגבי F7, אני משנה את זה שאני עובר עליו פעם אחת על האקורד. כל אקורד אחר זה... ברוב השיר זה שתי אוקטבות, אז שוב הפתיחה, בו אי אי, ואז אני מתחיל את האקורד אי במול מינור. אז בו אי אי, לחצתי על הראשון, על השני, על הראשון יחד עם זה, עברתי לזה, ומה? לוחץ על זה וממשיך, ככה. עכשיו פה אני מתחיל, אז בואי אי, ואז אני ממשיך את זה, חשוב עד לפה, עכשיו אני עובר ל-F7, אז קחי אותי או משהו איך שהיא לא אומרת, אוקיי, אז זה האקורד הזה F7, ועכשיו אני חוזר לפה לבי במול מינור, אז חוזר פה לבי במול מינור 7, עובר עליו גם מהר, כדי שפה אני אתחיל את הבו אימא שוב, והפעם אני לוחץ רק על הארבעה קלידים שלו, אני לא מתחיל לעבור על כל השישה. אז האקורד בי במול מינור מורכב מארבעה אלה, הרביעי והראשון זה אותו דבר רק באוקטבה ימאית יותר, אז ככה. עכשיו אני שוב מתחיל, עכשיו אני עובר לפה ועובר על כל השישה, אז הגדל, דל, מתחיל עם זה ביחד.
פה אני מתחיל. נשאר על האקורד בי במול מינור. אני אעשה שוב את הפתיחה יותר לאט. ממשיך. זז לאוקטבה הזאת כדי ללחוץ על אי במול מינור, כדי שיהיו לי שתי אוקטבות מלאות. אז שוב. של ההלך אז ממשיך זה וזה ביחד שוב אקורד A במול יחד עם זה וממשיך לאקורד D במול מסיים אותו ממשיך בדיוק כמו בפתיחה בדיוק אותו דבר כמו בפתיחה זה חוזר בכל השיר את הבית מתחיל את בי במול מינור באוקטבה השמאלית יותר את אי במול מינור מתחיל פה מתחיל את אי במול השישי של A במול עם זה פה מתחיל את D במול מסיים אותו ואז בדיוק כמו שעשינו בפתיחה שאת הפתיחה אני יכול באוקטבה הזאת לעשות את E במול מינור כי אז אני יכול לעבור על שישה קלידים בלי שאני נתקע עם ביד ימין הבית הזה עם הפזמון זה חוזר ככה פעמיים אז שוב אני אעשה את הבית יד ימין שתראו יותר לאט גם
סיימנו פה. אז עוברים על כל השישה קלידים, ועכשיו כל השישה ביד שמאל, ועכשיו מתחיל הבית השני, בדיוק אותו דבר. הנה פה עכשיו, אם אני אמשיך מפה במקום מפה אז אני אתקע, הנה ככה. ועכשיו נתקעתי פה, התנגשתי, שתי ידיים שיש התנגשות פה, אז אני מתחיל מפה את ה, של הבית, את האי במול מינור, אני מתחיל מהאוקטבה העצמאית יותר. סיימתי שני בתים, עכשיו אני עושה מעבר. סתם מעבר שאני המצאתי אותו, אז זה ככה, שזה כמו, בדיוק כמו השיר, רק שאני משנה את זה לפי האקורדים. אז שוב, האקורדים אותו דבר. במקום לעשות ביד ימין, אז אני עושה, ומתחיל לעבור על האקורד. פה זה וזה ביחד. עכשיו אני בא לפה כי זה, אני רוצה קליד ביד ימין שיתחבר לי לאקורד הזה, ואז אני עובר לאקורד הזה, אז כבר אני בקליד שמתאים לאקורד A במול, אז אני נשאר עליו. כשאני אעבור ל-D במול אני רוצה לעבור לקליד הזה כי הוא נמצא לי באקורד, ואחרי D במול אני עובר לזה, אז אני אעלה מיד ימין לפה, ואז אני ארצה קליד ביד ימין שתאים לי לאקורד הזה, אז אני אלך מפה, ואז לאותו דבר ל-F, זה אני אעלה לפה. קיצור, אז ככה. סיימתי את השישה, ועכשיו אני שוב מתחיל את הבית השלישי, שזה בדיוק אותו דבר, אז שוב המעבר הזה, אז פה מתחיל, פה ממשיך. אז 1, 2, 3, מתחיל, הגעתי לשישי שלו, אני ממשיך עוד פעם, 1, 2, 3, זז לפה, מתחיל את זה, 1, 2, 3, ואז עובר, אז 1, 2, 3 ממשיך,
אחד, שתיים, שלוש. ואז שוב מתחיל את האקורד. שוב אני אעשה את זה. שוב אני אעשה את יד ימין. סיימתי את השישה ביד שמאל, ועכשיו אני שוב עושה את הבית פעמיים, בדיוק כמו שהיה בהתחלה, ככה שני הבתים, עובר עוד פעם לשישה, עושה את זה בית שלוש וארבע בדיוק אותו דבר, ובסוף אנחנו בסוף השיר אחרי הבית הרביעי אנחנו הרי יש לנו את זה. אני אמרך את החלק הזה, אני הופך לסוף השיר. הגענו לפה, ועכשיו אני מסיים ב במול מינור, שאני נותן לו את ארבע הקלידים שלו. אז מסיים ככה בארבעתם.